אם את מרגישה שאת לא מצליחה להשתלט על אכילה רגשית, תקשיבי רגע. כמומחית לאכילה רגשית, אני יכולה להגיד לך, אכילה רגשית היא לא הבעיה, היא הפתרון. הפתרון הזמני שהמוח שלך מצא כדי לתת לך חופש. חופש ממגבלות. מגבלות של דיאטה, מה מותר, מה אסור, מגבלות של איך את חייבת להיראות או לשקול, של עבודה, של חברים, הסביבה, מגבלות כלכליות אולי. את מחפשת להשתחרר מהמגבלות, מסגרות והגדרות. כשאת לא מוצאת איך, את הולכת לאוכל. כי האוכל נותן אשליה של חופש, אפילו אם זה לחצי שעה. אבל מה קורה אחר כך? חזרה למציאות, המגבלות, והפעם עם רגשות אשם. אז מה עושים? במקום להיאבק בעצמך ובאוכל, תתחילי להקשיב ולשאול את עצמך, איפה בחיים אני זקוקה לי יותר חופש? כי ברגע שתעני על זה, תפסיקי לראות באוכל פתרון. אז איפה את מרגישה שאת צריכה יותר חופש? ספרי לי בתגובות.